מקרה נוסף חשוב ומעניין שנוכל לפתור בקלות באמצעות חוק שימור האנרגיה עם מסה שמחוברת לקפיץ. עבור מסה שמחוברת לקפיץ אנחנו כבר יודעים יש לנו תנועה הרמונית, פתרנו באמצעות חוק שני של ניוטון, השתמשנו במשוואה דיפרנציאלית וקיבלנו את מיקום הגוף כתלות בזמן, מהירות הגוף כתלות בזמן, תאוצת הגוף כתלות בזמן, בעצם תחזיות מדויקות בהינתן תנאי התחלה. מה בדיוק נעשה עם חוק שימור האנרגיה שלא עשינו עד עכשיו? התשובה היא, חוק שימור האנרגיה יוכל לספק לנו חישוב פשוט כאשר נהיה מעוניינים למצוא את המהירות כתלות במיקום, את V כתלות ב-X. כלומר, עם חוק שימור האנרגיה, אנחנו לא נוכל למצוא את המיקום של הגוף כתלות בזמן או המהירות שלו כתלות בזמן, אבל בקלות רבה מאוד, הרבה יותר פשוט מאשר לעבוד דרך משוואה דיפרנציאלית, אנחנו נוכל למצוא מהירות כתלות בזמן של המערכת שלנו. אז נסתכל על מסה שמחוברת לקפיץ, קבוע קפיץ K, אנחנו מותחים אותה לנקודה X שווה ל-A ומשחררים. שלב ראשון כאשר אנחנו באים לעבוד עם חוק שימור האנרגיה, זה לזהות איזה כוחות פועלים על המסה שלנו. שלושה. הכוח הראשון הוא הכוח MG. הכוח MG הוא כוח משמר, ולמען האמת לא ממש רלוונטי במקרה שלנו, היות והכוח MG פועל כלפי מטה, וכיוון ההתקדמות הוא שמאלה, כך שהעבודה של הכוח MG שווה לאפס. הכוח השני שפועל, גם הוא לא ממש רלוונטי, זה הכוח הנורמלי, מכוון כלפי מעלה, מאונח לכיוון ההתקדמות של הגוף, והעבודה שלו שווה לאפס. הכוח השלישי שפועל על המסה הוא הכוח היחיד שעושה עבודה. זהו הכוח מינוס KX, הכוח שהקפיץ מפעיל על המסה. במצב כזה אנחנו נבדוק האם הכוח הזה הוא כוח משמר או לא משמר. למזלנו, זהו כוח משמר. לאנרגיה פוטנציאלית של הכוח מינוס KX מצאנו כבר שהיא שווה לחצי KX בריבוע. אז ניקח את המסה שלנו, שנמצאת בנקודה A, נשחרר ונשאל את עצמנו מהי המהירות של הגוף בנקודה X שווה ל-0. במהלך התנועה של הגוף, האנרגיה המכנית, כלומר האנרגיה הכללית, האנרגיה הפוטנציאלית ועוד האנרגיה הקינטית נשמרת. היות והשינוי באנרגיה המכנית שווה לעבודה של הכוחות הלא משמרים, ואין לנו כאן כוחות לא משמרים שעושים עבודה. אז אם נסתכל על הנקודה X שווה ל-A, ונמצא את סך האנרגיה בנקודה הזו, נוכל למצוא את סך האנרגיה בכל נקודה ונקודה, וכך נוכל בקלות למצוא את המהירות בנקודה X שווה ל-0. בנקודה X שווה ל-A, יש לנו אנרגיה קינטית ששווה ל-0, היות ואנחנו משחררים את הגוף בנקודה הזו, ויש לנו אנרגיה פוטנציאלית של קפיץ, כלומר אנרגיה פוטנציאלית אלסטית, ששווה לחצי KX בריבוע, במקרה הזה זה חצי KA בריבוע. בנקודה X שווה, X שווה ל-0, האנרגיה הקינטית היא שווה לחצי MV בריבוע. אנחנו לא יודעים עדיין כמה שווה V, מיד נמצא אותו. והאנרגיה הפוטנציאלית שווה פשוט ל-0. היות והאנרגיה הפוטנציאלית היא חצי KX בריבוע. X שווה ל-0, אנרגיה פוטנציאלית שווה ל-0. מכיוון שאין לנו כוחות לא משמרים שמבצעים עבודה, סך האנרגיה המכנית נשארת קבועה, כלומר דלתא E שווה ל-0. זה אומר שסך הכל האנרגיה בנקודה X שווה ל-A שווה לסך הכל האנרגיה בנקודה X שווה ל-0. אז X שווה ל-A יש לנו חצי K-A בריבוע, ו-X שווה ל-0 יש לנו חצי M-V בריבוע. אנחנו משווים בין שני הביטויים, מצמצמים חצי, ומקבלים שהמהירות שווה ל-K חלקי M כפול A בריבוע. אם נזכור ש-K חלקי M זה פשוט אומגה בריבוע, אז קיבלנו ש-V בריבוע שווה לאומגה בריבוע כפול A בריבוע. ו-V בעצם שווה לפלוס מינוס אומגה כפול A.
אם נזכר בביטויים שקיבלנו בעבר עבור המהירות כתלות בזמן, הביטוי היה מינוס אומגה כפול A כפול סינוס כלשהו. אנחנו יודעים שסינוס מוגבל בין פלוס 1 למינוס 1, כך שהמהירות המקסימלית היא המקדם של אותו סינוס, והמקדם של אותו סינוס היה בדיוק אומגה כפול A. אנחנו גם יודעים שהמהירות המקסימלית מגיעה בנקודה X שווה ל-0, כך שקיבלנו בדיוק את אותה תוצאה. המהירות בנקודה X שווה ל-0 היא פשוט שווה לאומגה כפול A. איך הגוף נע? הגוף מתחיל מהנקודה X שווה ל-A, כל האנרגיה שלו היא אנרגיה פוטנציאלית, הוא מתחיל לאט לאט להתקדם לכיוון הנקודה X שווה ל-0. במהלך ההתקדמות שלו, הוא מאבד אנרגיה פוטנציאלית, כי חצי kx בריבוע הולך ונהיה יותר ויותר קטן, כי x נהיה יותר ויותר קטן, והוא עולה באנרגיה הקינטית, כלומר המהירות שלו הולכת ועולה. היות וסך האנרגיה חייב להישמר קבוע. כאשר הגוף מגיע לנקודה x שווה ל-0, כל האנרגיה שלו היא אנרגיה קינטית. כל האנרגיה שלו הופכת להיות לאנרגיה של מהירות, והאנרגיה הפוטנציאלית שווה ל-0. כאשר הגוף חוצה את הנקודה X שווה ל-0 שמאלה, הוא מתחיל לאט לאט לאבד מהירות, והיות וסך האנרגיה חייב להישאר קבוע, האנרגיה הפוטנציאלית עולה. עד איפה הגוף יתקדם? הגוף יתקדם עד הצד השני, בנקודה שבה כל המהירות שלו תהיה שווה ל-0, כלומר לא יהיה לו אנרגיה קינטית, וכל האנרגיה שלו תהיה בעצם שווה שוב לאנרגיה הפוטנציאלית. כך שהגוף יזוז בין הנקודה A לנקודה מינוס A. היות ואין הבדל בין הנקודה A לנקודה מינוס A כאשר אנחנו מסתכלים על האנרגיה הפוטנציאלית ששווה לחצי kx בריבוע. אם נרצה למצוא מהי המהירות של הגוף בנקודות אחרות, כלומר בכל נקודה שהיא, אנחנו נשווה את הנקודה ההתחלתית לדוגמה עם כל נקודה אחרת ונזכור שסך האנרגיה נשאר קבוע. זה הכוח של חוק שימור האנרגיה, היכולת לתת מהירות בנקודה מסוימת. לעומת חוק שני של ניוטון, שנתן לנו את המהירות בזמן מסוים. וכאשר אנחנו צריכים למצוא מהירות בנקודה מסוימת, להשתמש בחוק שימור האנרגיה, זה ממש פשוט, לא?